אם זאת פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, שמי נון אנג'ל, אני פה כדי לעזור לכם להתקדם בדיגיטל, בחיים האישיים והעסקיים שלכם. אם זה מעניין אתכם, תרשמו לערוץ. אז בואו נדבר על יצירה של תוכן ועל תאורה. יש לי כאן על השולחן שלושה סוגים שונים של מכשירי תאורה, שממלאים שלושה תפקידים שונים. בואו ניכנס לכל אחד מהם. זה הפנס הרגיל הסטנדרטי שאתם מכירים, רוב העולם משתמש בו, כל צלם וידאו יש אותו בתיק שכבר מצלם בשנים האחרונות. הפנס הכי סטנדרטי, אוש פלסטיק לפיוזר, שנועד קצת לרכך את האור, מלא מלא מנורות לד, אם נצטרך להשתם שתוכלו לראות את זה, אתם יכולים לראות את זה עכשיו, מלא מלא מנורות לד קטנות שפשוט אפשר לשחק עם האינטנסיביות שלהם. ויש לי פה צבע לבן, צבע צהוב, ואני יכול לבחור איזה צבע אני רוצה ושישיג את האפקט שאני רוצה בצילום. אחלה של מוצר, רק שהיום לא הייתי ממליץ עליו. למה? אני משתמש בו כי יש לי אותו. אבל הוא עובד על סולות מהסוג הזה. הסולות האלה צריכות להיטען. זה מרגיז להטעין אותם, כי הם צריכים מטען נפרד להטעין אותם. כן, זה סולות שמפעילות הרבה מכשירים חשובים, כמו מסכים אקסטרניים והמון כלים מהסוג הזה. לא חסר דברים שזה עושה. אבל זה לא כזה נוח היום, ויש לי תמיד דגש גדול על נוחות. זה אחלה של מוצר, לדעתי מקומו הוא בתוך סטודיו ולא איתכם בתיק. ואני מאוד ממליץ על המוצר הזה למי שצריך לפנות לעצמו תחנת שידור קבועה, שבה נגיד הוא רוצה אולפן קטן לעשות אולפן ביתי קטן, סטודיו יוטיוב או כל דבר בסגנון, הוא צריך להיראות בהתאם. תמקם את זה מעל המצלמה שלך כשתאיר אותך, או שתאיר את השולחן שבו אתה עובד, זה נהדר. עכשיו, האם אני אציע לכם לקנות את זה היום? רק אם אתם, יש לכם מקום קבוע שאתם רוצים להעיר אותו בצורה טובה מספיק. הפנס שאני הכי אוהב זה זה, אבל אנחנו נגיע אליו. קודם כל אני רוצה לדבר איתכם על פנסים טיפה יותר משוגעים. אלה מנורות של ספיפי, ואני השתמשתי בהם המון לדברים שלא חשבתי בכלל. מה שמיוחד בהם, כל אחד מהצמידים האלה, וזה צמיד, שאני יכול פשוט לחבר לזרועות שלי, יש לו מצבי תאורה, שאתם יכולים פשוט לבחור כמה חזק הוא יעיר, ויש לו צבעים. זה RGB, זה אומר שיש לו מלא מצבי תאורה. אני יכול עכשיו לגרום לו להחליף צבעים לכל צבע שאני רק רוצה, ואם אני רוצה לצבוע קירות, לצבוע כל מיני מקומות בבית, שיהיה להם את האפקטים האלה, אנחנו משתמשים במנורות מהסוג הזה. זה הדגם הקטן שאני אקח איתי לאירוע שבו אני מצלם במסיבה, או שאני צריך משהו קטן, קל, ולא לא כבד במיוחד. יש לו המון מצבים מגניבים שיכולים לתת אפקטים. בוא נגיד אני רוצה משטרה. אוקיי, סיימתי למתוח את החבר שלי שהשוטרים באו לאחרים לו את הסטש. אני רוצה להבה, אור של נר. אתם רואים איך הוא מרצד על הפנים שלי? זה הצורה של האפקט. בוא נגיד שאני רוצה מסך מרצד. אתם רואים את השינוי על הפנים שלי? זה בסך הכל מצבים שונים של אור. אבל אור יכול לספר סיפור מעולה. ועוד מצב יש לו, זיגוקים. בוא נגיד שאני במיוחד בחושך, אני רוצה לדמות צילום של יום העצמאות. זה ייתן את האפקט של זיקוקים במיוחד במקום יחסית חשוך, שיש לי פלאשים עם צבעים שונים מסביב לפנים. כל כך פשוט, אבל כל כך גאוני. אפשר לעשות את זה באפקטים, אבל זה הרבה יותר קל לתפוס את זה מוכן. ומצב האחרון זה פשוט שינוי של כל הצבעים, שפשוט מאיר מה שאני רוצה. בוא נגיד אני צריך לצבוע את ה... קיר מאחוריי בצבע סגול. אני אשים פה את המנורה, ויהיה לי אור סגול מאחורי הגב, שאני יכול גם לשים אותה בתוך כל מיני המדפים, או בתוך כל מיני מקומות. אתם רוצים נגיד, אתם מכירים את היוטיוברים האלה שיש להם כל מיני מדפים מוארים בצבעים שונים? זה הדרך. בואו נשים את זה נגיד פה. יש לי פה אור סגול, צבעתי את זה, אני יכול לצבע את זה גם בכחול, או בכל צבע שאני רוצה, שוב, בהתאם לאווירה. מצב אור יום. יש לי פה תאורה רגילה. האמת שזה צמיד, עם כל המצבים שיש פה, ובמקומות חשוכים, שאין בהם הרבה אור, מה שנקרא, אנחנו לא באולפן. הדבר הזה, לא רק שהוא הציל אותי, הוא גם מאוד נוח. פשוט חיברתי אותו לידיים שלי כשאני צריך לעבוד, ויכולתי להעיר דברים שאני עובד עליהם. בוא נגיד שאתם רוצים לצלם איזשהם פעילויות, ואתם רוצים ללוות את האור של הבישול, אתם לא מאמינים את כמה הדבר הזה אפקטיבי. זה אחד הדברים הכי כיפים לשחק איתם. דחפתי את זה לאיזושהי כוס, שתאיר מתוך הכוס את המוצר, וניסיתי לתפוס תמונות טובות שלו, אז לא היה לי תאורה טובה, היה לי רק את זה איתי, זה היה יום שבו הייתי צריך להסתדר עם המינימום, ופשוט הייתי עסוק בלכוון את האור, ולשחק עם הצבעים של האור השני בשביל להאיר את המוצר בצורה הכי יפה. בכל מקרה, אלה שתי המנורות הכי קטנות והכי אפקטיביות או שימושיות
שיכולתי למצוא במחיר מאוד קטן, מאוד מאוד נמוך. כמו שאתם רואים, הארתי את המאחורה של הרקע שלי. יש לי עכשיו אור כתום בצד אחד, סגול בצד אחר. עכשיו לקחתי את האולפן שאני מצלם בו וצבעתי את הקיר מאחוריי בשביל שהוא יותר חי. שלא משעמם, אתם יודעים, כי מה זה קיר לבן? קיר לבן משעמם. בוא נגיד שיש את, יש את המנורה הגדולה הזאתי, שיש לה כוח. ויש את המנורות המשוגעות האלה, שהם שמה. מה קורה אם הם משתלבו ביחד למשהו אחד מיוחד? משהו שאני לא יכול להמליץ עליו מספיק ואני עוד מעט קונה את האח הגדול שלו מרוב שאהבתי אותו. תכירו את הגודוקס M1, המנורה הקטנה הכל יכולה. מתחיל מזה, יש לה פה חיבור לחצובה, אתם יכולים להבריג אותה לכל חצובה או כלי אחר עם הברגה דומה. היא גם באה עם הברגה שאתם יכולים להכניס פנימה ולחבר אותה למצלמה שלכם, וזה יישב ממש איפה שהפלש של המצלמה שלכם יושב, ויכולים גם לנעול את זה כי יש פה הברגה שהיא לשני הכיוונים כדי שזה לא יזוז ויישאר יציב. יש לכם פה חיבור USB-C, עובד מעולה, אין תלונות עליו. יש לכם גם חיבור, יש לכם גם חור למיקרופון, תגלו אחר כך מה הוא עושה. יש לכם פה כפתור העברת מצבים, כפתור ימינה ושמאלה, מסך מבחינת המכשיר ורמת ווליום. זה המנורה הכי כיפית לצילום שהייתה לי. דבר ראשון, יש לה המון טריקים בשרוול, חוץ מזה שאני יכול לחבר אותה לכל מצלמה בקלות. בואו נתחיל לעבור עליהם. דבר ראשון, כמו המנורות האלה, יש לה מצב RGB, ואני יכול במתגים שיש לי פה למטה לבחור ולהזיז איזה צבע אני רוצה. אני רוצה צבע ירוק, אני רוצה צבע כתום, אדום, פשוט אני הולך ובוחר לי איזשהו צבע. רציתי צבע כחול, יש לי. ועכשיו צבעתי את כל האזור הזה בכחול. כי אור כחול אחלה, אור כתום אחלה, יש לי פה את כל הצבעים שמרצדים להם ורצים להם, ואני יכול ללכת למסיבה ולהעיר באיזה צבע שאני רוצה. מגניב. בואו נראה את האפקטים. סוגים שונים של סירנות. לפני שאני ממשיך לתאר לכם את המודים שיש לו, יש לו מגנט, שהוא יכול להתחבר לכל משטח מתחתי שאתם רק רוצים. והוא מחזיק. אנחנו נחבר את זה לתקרה, למקרר, לרכב, להמון דברים אחרים מהסוג הזה. אני יכול לחבר אותו לרגל של השולחן שלי. לבתוך של הארון אני יכול לחבר אותו. והוא ימשיך להעיר לתוך הארון. לא לדבר על הצבעים שאני יכול להחליף לו, שיתאיר את החלק הזה באיזה צבע שאני רוצה. בואו נתחיל במוד הראשון. מספר 1. יש לי פשוט שינוי של האורות בכל הצבעים. פשוט, כמו שהראו, רק הרבה יותר חזק כמו שאתם רואים. בשביל חבילה קטנה, הוא עושה המון אור. בערך בליגה של זה, עם טיפה פחות זמן סוללה. זה פחות או יותר הליגה שלו. יש לי פה הבזק של פלאשים, ואם טועה יש להם גם לפלאשים יש מצבים. יש לי מצבים לכל פלאש. גם זה, יש לי מוד אחר, יש לי מהירות אחרת של השינוי של הצבעים. אני יכול להזיז את המהירות ממש מהירה, כמו שאתם רואים, או להאט אותה. הכל בלחיצה של כפתור. לא יודע למה, אני לא יודע למה מה אני אעשה עם זה, אבל אני בטוח שאתם יכולים לחשוב על משהו. יש לי פה סירנה מסוג אחד, סירנה סוג 3. יש לי ברק, מצב ברק 3, ויש המון מצבים, אני חושב במנורה מקולקלת. נכבט ונדלקת, ואם אתם רוצים להעביר אווירה של סרט אימה או משהו, אתם יכולים לחבר את זה לתקרה, לתת למנורה לדלוק. שכחתי לציין, לכל מצב יש פה אחוזים של 100%, ואתם יכולים לבחור את העוצמה. יש לכם על המסך, אתם יכולים לראות את הפרטים. אני מניח עכשיו מזיז את הווליום, התאורה תשתנה, והוא תתחזק. דרך אגב, אני חיברתי למנורה הזאת את המרכך, זה נועד בשביל לפזר את האור בצורה יותר יפה ויותר טבעית. הוא מתחבר עם מגנט ויושב מעולה. בוא נגיד, יש לי פה עכשיו זיקוקים, כמו שראיתם, וגם לזיקוקים יש לי מצבים שונים. בגלל שהמנורה הזאת יותר גדולה ויותר חזקה, הזיקוקים שהיא מפעילה והאפקטים שלה נראים הרבה יותר טוב מהפנסים הקטנים שמאירים כרגע את הרקע של הגב שלי. יש לי פה רכב משטרתי, יש לי שתי מצבים של רכב משטרתי, סוגים שונים של ליבוב של רכב משטרתי. זה לא משהו שאתם רואים בכל יום, שיש לכם ככה באפשרויות, רק על סוג אחד של תאורה. יש לנו פה רכב אמבולנס, לא, מכבי אש, אנחנו נבחור איזה סוג של רכב מכבי אש יש לכם פה. אשכרה, סוגים שונים של צ'קלקות יש לנו פה. וזה אחד הסוגים היותר מעניינים. שימו לב, אני מדבר והמנורה נדלקת. אני שר! ולפי הקצב של גלי הקול שלי, המכשיר הזה מייצר אור.
ויש לנו פה SOS. SOS הוא מאוד מאוד מסוים. הוא נותן לכם קוד מורס בהיבובים שמסמן SOS. אני מקווה שלא תצטרכו את זה, אבל בוא נגיד את זה ככה, אם נגיד קרה משהו ונתקעתם על איזשהו בניין, או נתקעתם באיזשהו פינה ביער ואתם יכולים להדליק את ההיבוב הזה, ומישהו אחד יכול לראות שיש פה היבוב ומבין שזה היבוב שמסמן מצוקה, זה ידעו לבוא לחלץ אתכם. עכשיו, אני השתמשתי במנורה הזאת, מאז שעסקתי אותה לבצע, פחות או יותר לפתור את כל הבעיות. המנורות האלה נשארו בבית, אפילו המנורה הגדולה הזאת גם עברה ונשארה בבית. זה חצי מזה. אני מתאים את זה אחת לשבוע בערך, הצועה שלו מחזיקה די הרבה זמן. זה בעצם החליף לי את שני אלה ביחד. ואני לא מגזים, אני אומר לך באמת, אשכרה, המכשיר הזה פשוט החליף לי לגמרי את המנורה הזאת. עכשיו, כן, אני צריך בסנוור בגלל כל המשחקים האור, אבל בוא נגיד לדבר הכי בסיסי. אני מצלם סרטון ליוטיוב או סרטון באופן כללי, אני צריך איזושהי מנורה שתאיר אותי. תאיר את השולחן, את הדברים שאני עושה, בין אם אני מציג איזשהם מוצרים או עושה כל דבר אחר בסגנון. וגם את זה, זה עושה מעולה. אם הייתי אומר לכם, יכולתי לקנות רק מנורה אחת עכשיו, הייתי קונה את זה ולא חושב פעמיים, בגלל שזה נוח לשימוש וזה סופר אפקטיבי, כאילו, אני צריך עכשיו לצבוע את, המאחור, את הרקע שלי, בוא נחליף נגיד מנורות. כמו שאתם יכולים לראות, מבחינת מילוי רקעים, ואני שמתי במקום מאוד מאתגר, למלא את רקע במרחק כזה זה די קשה, המנורה הזאת עושה עבודה מעולה. זה אחד הכלים הכי נוחים שרכשתי מבחינת נוחות. יש אותו ברוב חנויות הצילום, עלות הדבר הזה הוא בסביבות ה-500 שקלים, אבל הוא לגמרי שווה את זה לפי דעתי. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם להגיע לאיזושהי מסקנה, להבין מה, האם הדבר הזה מתאים לכם או לא מתאים לכם לסטייל שבו אתם עובדים או מצלמים. אני אישית הייתי מציע לכם ללכת על האופציה הזו ולהיות מאוד מרוצים ממנה, כי כמו שאמרתי, בסופו של דבר אנחנו הולכים על נוחות, והמנורה הזאת שעכשיו אני אשתמש בה, שדרך אגב עושה עבודה נהדרת, היא מהירה לי את כל השולחן ואני יכול באמת להציג לכם את כל מה שאני רוצה להראות לכם, להסביר לכם וכן הלאה. אני תופסת לי יותר מדי מקום בתיק, ואם אני רוצה לקחת תיק קטן, דוגמה תיק כזה, שזה בערך בנפח של תיק בית ספר, ולא תיק טרולי שנצטרך לקחת אותו עם גלגלים, אני יכול פשוט לשים את זה בתוך התיק וזה יבלע בתיק וישב לי שם בנוח, וזה פשוט יוכל לי יותר מדי מקום בנפח. הפנס שאני הכי מרוצה ממנו, כמו המיקרופון, ה-Rode Wireless Go, המיקרופון שאני הכי מרוצה ממנו. אם תשימו לב, תופעה פה זה שהדברים, ככל שזה נהיה יותר מקובץ ויותר נוח, מבחינת נפח מקום ונוחות של שימוש. בכל מקרה, אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ואם החלטתם לבצע החלטה אם לרכוש את המוצר או לא, אני אשמח לשמוע תגובות למטה, מה דעתכם על הסרטונים האלה ומה הייתם רוצים לראות עוד. אני תמיד שמח לעזור לכל מי שרוצה להישאר יצירתי וליצור. אנחנו ניפגש בפעם הבאה, ועד אז תמשיכו לחייך. ביי ביי. הנה, עכשיו אתם יכולים לראות הרבה טוב בקלות את מה שיש פה. רוצים שתראו את זה טוב. יש לכם פה את הצבעים, ואתם יכולים לראות את השינויים. יכולים לראות פה את המצבים שמשתנים, ואת כל החיבורים שיש לכם פה. לא חושב שיש פה יותר מדי מה להסתבך. על המסך אתם רואים את רמת האינטנסיביות והכוח של, של האחוזים של מה שאתם מצלמים פה. ואתם יכולים גם להוריד את זה עד לאפס וממש להדליק אותו באחוזים נמוכים, יש לכם שליטה ממש טובה. פה אתם יכולים לראות את המצבים, אני יכול לחוץ על הכפתור הזה, גם כפתור לחיצה, ואני מחליף בין המצבים, באמצעות לחיצת הכפתור. עכשיו אני רוצה נגיד לשנות את הפלאשים שיהיו אחרת, אני נלחץ לכפתור, הוא יהיה מספר 2, יהיה יותר מהיר, ומספר 3 יהיה אפילו יותר מהיר מזה. עכשיו זה ייתן לי פלאשים. עכשיו הוא פשוט מעבר בין צבעים, יש לי פה פלאשים, מצבים יותר מהירים, יש לי פה סירנות שונות. אנחנו נראות פה למסך את כל המצבים שיש לכם פה, מאוד פשוט, מאוד קל. מנורה מקולקלת, שאני יכול להעביר אותה למצבים שונים של מנורה מקולקלת, שתתחיל להעביר סיטואציות.
יש לכם פה מגנט חזק מובנה שמאפשר לכם לחבר את זה לכל משטח מתכתי שאתם רק רוצים.